ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותי אשר שמתי בם. ועל זה כתוב, וידעתם כי אני השם. צריך לשים לב שהמכות מסודרות פרשת וירא ופרשת בו. פרשת וירא, יש לנו 7 מכות. פרשת בו 3 מכות. תמיד כשהאוזן שומעת 3 ו-7, זה ישר זורק אותנו ל-10 ספירות. ל-10 ספירות, תמיד זה מתחלק 3 ו-7. 3 זה המוחים, וה-7 מתחלק על הגוף. כתר חוכמה בינה זה בראש, או חוכמה בינה דעת. ואחרי זה חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד ומלכות. זה ישר זורק לשם. יש לנו 3 שבועות של פורענות, שזה יש בין המצרים. אחר מכן יש לנו 7 דנחמתה, 3 ו-7, סוגר 10 שבתות. ויסוד, כלל. אנחנו קצת ניגע בזה ביום, קצת ניגע בזה. אבל החלוקה היא 7 ו-3. וכהקדמה ל3 מכות האחרונות, ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותי אלה בקרבו. ההקדמה הזו זו הקדמה מצוינת, אבל למה היא פה? היא צריכה להיות בתחילת 10 המכות. כלומר, מה עכשיו פתאום עוד הקדמה? בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. על זה אנחנו מדברים. על זה אנחנו בדיוק מדברים. המהר"ל, כשהוא מדבר על 10 המכות, אז הוא אומר, זה הקדמה, אני אקרא לכם את הלשון שלו, אבל נבאר אותה. כאשר הביא הקדוש ברוך הוא על המצרים המכות, יקרא אותם בכל חלקי העולם. המכות פוגעות, ומי שפעם כן שם לב, אז בהגדה של פסח יש רבי יהודה נותן בהם סימנים, דצח עדש באחב. וזה קטע אולי הכי לא ברור בהגדה, כאילו מה ההגדה של פסח, אבל קיצור, כל הלילה הזה באנו בשביל להאריך. כל הלילה מזכירים, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך, כל הלילה, כל יום צריכים להזכיר את יציאת מצרים, ביום ובלילה. בליל הסדר, אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר. זאת אומרת, זה סיפור, זאת אומרת, זה עניין, לילה שלם, סדר שלם, ליל הסדר. אז פתאום בתוך הסיפור הגדול מגיע מישהו ועושה ראשי תיבות, דצח חדש באחב, כל יציאת מצרים, כל 10 המכות בראשי תיבות, זה נוגד את הפורמט של הלילה. לא לשם כך התכנסנו, הלילה הזה באנו לספר, לפתוח, לא לצמצם. אבל הגמרא אומרת שמשמת רבי יהודה, בטלו הדרשנים. הוא היה דרשן. אז פעם יש היה יהודי אחד שבמקרה גם קראו לו יהודה, נפטר כבר. היה אבא של חבר שלי טוב, יהודי יקר שבעיקרים. והוא תמיד כשהיו מכבדים אותו לדבר, בשמחות משפחתיות בדרך כלל היו מכבדים אותו לדבר, אז הוא היה אומר, משמת רבי יהודה בטלו הדרשנים. הדרשן גדול. מה זה דרשן גדול? דרשן גדול זה יודע לקחת דבר ארוך ולתמצת אותו. כל יציאת מצרים להכניס אותו ב3 מילים. דצח, עדש, באחב. זה דרשן טוב שמקצר, לא מעריך. אבל טוב, זה וורט, וורט חביב, אבל זה לא הכוונה בדרשן. יש לנו, התורה נדרשת ב4 גוונים. פשט, דרש, רמז, סוד. פרדס, פשט, דרש, רמז, סוד. ויש כאלה שפרדס, זה פשט, רמז, דרש, סוד, או פשט, דרש, רמז, סוד, כן? או פרדס, או בדרס, לא משנה, משנה, אבל דרש זה כאילו יותר מהפשט, יותר עמוק. כאן יש דרשה, יש כאן דיבור על 10 המכות. החלוקה של דצח חדש באחב זה בעצם סדרות, סדרות. יש לנו 3 סדרות של המכות. דצח, סדרה שנייה, עדש, שלישית באחב. כל אחת זה נוגע בכל מקום וזה חוזר על עצמו. סדרת חינוך שחוזרת 3 פעמים. וכל מכה נוגעת במקום אחר. וכל מכה יש לה הדגשה אחרת. כל מכה בחלק אחר בעולם, מוסר השכל אחר. אומר המהר"ל, כאשר הביא הקדוש ברוך הוא על המצרים המכות, היכה אותם בכל חלקי העולם.
כמו שאמרנו שהמכות הגיעו אליהם מלמעלה, מלמטה ובחלל העולם, יש מכות שהאדמה לקטה, יש מכות שמהשמיים זה הגיע, יש מכות שזה באוויר, באמצע. כך היו באים עליהם המכות בכל חלקי העולם, זה לא רק למטה, אמצע ולמעלה, אלא בכל חלקי העולם, המכות פגעו בהכל. וחלקי העולם הם עשרה. איזה עשרה חלקים יש לעולם? זה בעשרה המאמרות שברא הקדוש ברוך הוא את העולם. כשבורא עולם בורא את כל העולם, הוא בורא אותו בעשרה מאמרות. זאת אומרת, יש עשרה דיבורים שמחלקים, שבונים את העולם. אז העולם כביכול בנוי בעשרה. בכל מאמר ומאמר נוגע בנקודה אחרת. ועשרת המכות הם בעצם כנגד עשרת המאמרות. והמהר"ל מדגיש שהסדר של המכות והסדר של המאמרות זה מאמר כנגד מכה, מאמר כנגד מכה, אבל בסדר הפוך. המאמר הראשון בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה יהיה כנגד המכה האחרונה, מכת בכורות. המאמר השני, ואמר אלוקים יהי אור, זה כנגד מכת חושך. רקיע, מבדיל בין מים למים ביום השלישי, זה המכה של הרבה. שלושת המכות של הפרשה שלנו. הרבה חושך ובכורות. אז בואו נדבר על זה קצת. במשנה באבות כתוב, בעשרה מאמרות נברא העולם. ומה תלמוד לומר? מה זה בא לומר לנו? ולא במאמר אחד יכול להיברות. שואל התנא, הרי העולם יכול להיברות מאמר אחד, עוד למה צריכים שלוש? עשרה מאמרות. אלוקים לא יכול לברוא את הכל במילה אחת. אלא להיפרע מן הרשעים שמאבדים את העולם שנברא בעשרה מאמרות. וליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים את העולם שנברא בעשרה מאמרות. העולם נברא בצורה מפותחת לתת שכר למי שמקיים ולתת עונש למי שעובר על זה. אומר המהר"ל, הוא לא מבין. איך שייך לומר שהיה אפשר שיהיה במאמר אחד ובראו בעשרה מאמרות בשביל שכר לצדיקים או בשביל עונש לרשעים? אומר המהר"ל, הרי שהרי זה דומה לאדם שאומר בית זה אוכל לבנותו ב-100 דינרים. אני יכול לבנות הבית הזה ב-100 שקל. ועם כל זה אני אפזר עליו עד 1,000, אני אבנה אותו ב-1,000 שקל, לא ב-100, ב-1,000 אני אבנה אותו. שאם יישרף אז תשלם לי 1,000, כי השקעתי 1,000. למה לעשות ב-1,000 אם אפשר ב-100? מה העניין לברוא עולם בצורה יותר מורכבת ושייתן יותר שכר ויותר עונש? הרי בעצם זה עולם שאפשר, הוא עולם חסכוני אפשר לעשות. מה קורה פה? אומר המהר"ל, צריך לדעת, הדבר הזה שנקרא עשרה מאמרות, הזכרנו קודם שיש 10 ספירות, מבנה של דבר שלם מתפרט לעשרה חלקים. זה צורת אדם שלם, זה קומה, זה קומה של עולם מתחלק לעשרה. כשזה מתחלק לעשרה, כשזה מתפרט נכון לעשרה, יש פה השראת שכינה. כשאלוקים בורא את העולם ב-10 דרגות, ב-10 מאמרות, זה אומר שיש כאן פורמט שלם שבו בעצם יש כאן השראת שכינה. וצדיק שיודע לכוון את כל העולם עם כל העשרה מאמרות כדי לעבוד את השם, אז בעצם הוא משרה את שכינתו של הקדוש ברוך הוא בעולם, מקבל הרבה שכר. ורשע שלוקח את כל העולם הזה, אבל מטה אותו במקום שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא בראו אלא לכבודו, ואדם לוקח את זה לכבודו שלו, את הכל הוא אוסף אליו, אז האדם הזה בעצם הוא מנתק את בורא עולם מהעולם, מקבל את זה עונש. וכאן קצת נבהר, על מה אנחנו מדברים פה. בעשרה מאמרות נברא העולם, מה הכוונה בעשרה מאמרות נברא העולם? כשהעולם נברא בעשרה מאמרות, הפירוש הפשוט, ממש הפירוש הפשוט. מאמר זה דיבור, יסודות שדיברנו עליהם המון המון פעמים. מאמר זה דיבור, דיבור בורא עולם כשהוא מדבר, אז הוא בורא דברים. מאמר זה דיבור, ודיבור זה דבר. כל דבר בעולם בעצם מבטא דיבור. כל דבר בלשון הקודש נקרא חפץ. העולם מלא עצמים, חפצים. חפץ נקרא חפץ כי הוא חפץ, כי הוא רוצה. מה הוא רוצה? הוא רוצה לדבר, הוא רוצה להשמיע את עצמו. מה הוא רוצה להשמיע? הוא רוצה להשמיע את מה שבורא עולם אמר לו כשהוא ברא אותו. בורא עולם מדבר אלינו. איך הוא מדבר דרך העולם? הוא בורא עולם, הוא בורא דברים. וכשבורא עולם אומר יהי אור, האור בעצם מבטא את הדיבור של יהי אור. וכשאני רואה את האור, אני אמור לשמוע את ויאמר אלוקים יהי אור. כשאני רואה ים, ואני רואה יבשה,
היבשה והים הם אומרים משהו, הם צועקים. מה הם צועקים? יקבו המים אל מקום אחד ותראה היבשה. הדבר הזה הוא מדבר, לכן הוא נקרא דבר, נקרא דיבור. כל חפץ נקרא, הוא חפץ, הוא רוצה לדבר, הוא מדבר. לכן אנחנו צריכים אוזניים לשמוע. הבריאה מדברת אלינו. בריא עולם מגלה את עצמו אלינו דרך הבריאה. אנחנו מסתכלים בבריאה ואנחנו לא כך רואים את בריא עולם. כי העולם הוא מלשון העלם. מצד שני, העולם מעלים, עוד רגע נדבר איך זה קורה הטעויות האלה. אבל העולם הוא בעצם מדבר. דיבור בלשון הקודש זה הנהגה. ידבר עמים תחתנו ולאומים תחת רגלנו. מה זה ידבר? ישים את הגויים תחתנו שאנחנו ננהיג אותם. זה יהיה לעתיד לבוא. מה לארץ? דעה את השם כמים בניים לחסים. ואז כולם יבואו אלינו. נהיה אור לגויים, כמו שצריך להיות. ננהיג את העולם. ידבר עמים תחתנו. או בלשון חז"ל, משה רבינו אומר ליהושע, אומר לו, תתייעץ עם הסנהדרין, עם הזקנים, וככה תכניסו את עם ישראל. לא, לא, הקדוש ברוך הוא לא ככה. דבר אחד לדור, ולא שני דברים לדור. אי אפשר שיהושע עם הזקנים, יהושע לבד. אכל קודקודם, תכניס אותם, אתה קובע. דבר זה מנהיג. הדיבור, כשבורא עולם בעצם בורא את העולם, הוא בורא אותו לתכלית מסוימת. הוא רוצה, כל דבר צריך לגלות משהו. הבריאה בכללותה היא באה לגלות שיש בורא לעולם. זה הדיבור הגדול של העולם. יש בורא לעולם. ויש מי שאמור לגלות את הדיבור הזה, לשמוע אותו ולהפיץ אותו. זה אנחנו, עם ישראל. זה הדיבור של העולם. הדיבור בעצם הוא מנהיג. כשאני רואה משהו שמגלה משהו, זה בעצם הדרך לכאן צריך להגיע. ללכת ולראות ים ולהגיד, איזה יופי, לא בשביל זה בראו את הים. אלא בראו את הים, שים, צבע שלו זה תחלת, תחלת דובן הרקיע, רקיע דובן כיסא הכבוד. זה אמור להזכיר דברים. כל העולם, העולם מדבר אלינו. דרך העולם אנחנו יכולים לשמוע מה בורא עולם רוצה מהעולם. הוא מנהיג את העולם, הוא ברא את זה בשביל מטרה מסוימת. זה הבריאה של העולם, זה הבריאה של העולם. ככה בורא עולם מתגלה אלינו. דרך העולם, דרך העולם. רק אנחנו מסתובבים בעולם ולא רואים. עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. אנחנו לא שומעים כלום, אנחנו עיוורים. חיים תקענו אותה עכשיו. אבל בשביל זה, ומכאן, כן, בעשרה מאמרות נברא העולם. המצרים, הם לוקחים את העולם, אבל לא לוקחים אותו אל המקום שאליו העולם צריך להגיע. הם משבשים אותו. הם לוקחים את העולם למקום שבא להם לראות את העולם. את העולם כמשועבד להם, לא כמשועבדים לבורא עולם. אז המצרים כשהם חיים בתוך עולם והם משבשים את המטרה שלשמה בעולם, אז הם מקבלים עשר מכות. עשר מכות, כל מכה היא כנגד מאמר. כביכול, אתם זייפתם את הדיבור הזה, לקחתם אותו למקום לא נכון. אז עכשיו תבוא מכה ותשנה, היא תראה שהכיוון שאתם הולכים הוא לא נכון. הנה, אתם לוקים בזה, הכיוון הוא אחר, זה לא מגיע לשום מקום. כשבן אדם הולך בדרך לא נכונה, אז צפוי שהוא ייתקע באיזשהו מקום. כן. כשאדם כן לא יודע אם הוא הולך בדרך נכונה או שלא, הוא אומר, תשמע, אם תגיע לאין מוצא, תדמין שטעית. זה הכל. בעצם הבריאה התנפצה להם בפנים. בורא עולם ברא עולם למטרה מסוימת. המצרים לקחו אותו ושיבשו, לקחו את זה למקום אחר. העשרה מאמרות מולידים עשר מכות. עם ישראל שמקבל את הרואה, לומד את השיעור הזה, הוא יוצא ממצרים, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. ואז על ההר הזה, מה הם מקבלים? את עשרת הדיברות. המכה השנייה של המכה התשיעית, שזה כנגד המאמר השני. והיום אלוקים יהי אור. יהי אור זה כנגד חוש. מכת חושך. איך הם מתחברים שתי הדברים האלה ביחד? אז רש"י אומר על הפסוק, כן, ויהי אור, וירא אלוקים את האור כי טוב. אז רש"י אומר, צריכים פה את דברי האגדה, מדובר פה על האור הגנוז. שהקדוש ברוך הוא גנז אותו לצדיקים לעתיד לבוא. זה לא האור שלנו. זה לא האור שלנו. אם בראשית מדבר על התכלית של הבריאה, שהעולם בראשית, בשביל ראשית, בשביל עם ישראל שנקראו ראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית. אבל אנחנו לא רואים את זה. עם ישראל הוא עם בזוי בעולם. מבזים אותנו, דורכים עלינו. לא כל ההיסטוריה. מישהו צריך פה להדליק את האור. באור הנכון, אז יראו מה הדבר הנכון. האור הגנוז, זה אור שכשבאור הזה מסתכלים על העולם, רואים לאן העולם הזה צריך להגיע.
אבל כשהאור הזה מחובה, ויש את האור מה שאנחנו רואים, אור שרק מגלה חומר. האור שלנו רק מראה חומר, לא מראה רוח. באור של העולם שאנחנו חיים בו, המאורות של היום הרביעי, אז העולם הוא בית משוגעים כמו שהוא נראה. צריך הרבה, הרבה לעמול פה כדי לראות באמת. צריכים את הסאום הרום עיניכם וראום מברא אלה. זה גם אדם שיקרא את הפסוק הזה גם 10,000 פעם, ספק אם הוא יצליח להגיע לאוראום מברא אלה. קשה באור שלנו, האור הגלוי לנו, להגיע אל תכלית הבריאה. אבל ויומר אלוקים יהי אור, המאמר השני, שהוא המאמר של אחרי, אחרי המאמר הראשון של החוש, של בראשית ברא אלוקים, בשביל ישראל שנקראו ראשית, בשביל התורה. העולם הזה לא נברא סתם, יש לו תכלית. כאן תוכנית עבודה, מה צריך פה לעשות? בעולם הזה יש כתובת, לנו צריך להגיע. המצרים לוקחים את זה למקום אחר. המאמר השני, אילו היה איתנו, אילו אותו אור הגנוז היה, זה המקום לטעויות. העבודה שלנו זה באור החשוך לראות, באור מה שיש לנו בעולם, לראות את המטרה של הבריאה. זה דבר שהוא מאוד קשה. הבעל הלשם, כן, הסבא של הרב אלישיב, כותב בספר שלו, והיה גילוי אור הגנוז הסיבה לכל הבריאה כולה, וכן התכלית לכל הבריאה כולה. והוא עצמו אור טובו ואור קדושתו יתברך שמו, אשר בגילויו נעשה יסוד כל הבריאה, וכן בגילויו יעשה תכליתה האחרון. כשהאור הזה מתגלה, אז רואים הכל מאין ולאן, דע מאין באת, לאן אתה הולך, התוכנית ברורה. כשהאור הזה מחובה, לא כך רואים דע את המאין והלאן, בקלות נופלים. בזה המצרים בעתו. המצרים, באור שהעולם נגלה אליהם, הם שיבשו את התכלית של הבריאה. מכת חושך היא מגיעה ומכה אותם. בואו נקרא בתורה איך התורה מספרת לנו על מכת חושך. אומר השם אל משה, נטה ידך, ויהי חושך על ארץ מצרים, וימש חושך. ואת משה את ידו וכו', ויהי חושך אפלה בכל ארץ מצרים 3 ימים. לא ראו איש את אחיו, ולא קמו איש מתחתיו 3 ימים. יש כפעמיים 3 ימים. לא ראו 3 ימים, ולא קמו איש מרדיו 3 ימים. 3 ועוד 3, ורש"י מדגיש את זה. מה זה חושך? רש"י, חושך של אופל, שלא רואה איש את אחיו אותן ג' ימים. לא רואים כלום. ועוד 3 ימים, המכה התחזקה אחרי 3 ימים. 3 ימים הלכו ככה, לא רואים, לא רואים. אחרי 3 ימים המכה מתחזקת יותר, ועכשיו מה? ועוד 3 ימים אחרים חושך מוכפל. שלא קמו איש מתחתיו, יושב אין יכול לעמוד, ועומד אין יכול להישב. כי יכול, הם קפאו על עומדם, כל אחד בתנועה שהוא עמד, כך הוא נשאר עומד, 3 ימים. החושך נהיה וימש חושך, זה היה סמיך. ועל זה כתוב בהמשך, בהמשך התורה, ולכל בני ישראל היה אור במושבותם. בדרך כלל בשאר המכות כתוב, בארץ גושן לא היה. איפה שהם ישראל ישב. פה כתוב במושבותם. זאת אומרת, כל מקום שיהודי ישב לא היה חושך. לא רק בגושן. כל מקום שיהודי הסתובב, הוא הלך עם אור. אומר המדרש. בארץ גושן לא נאמר, אלא במושבותם, שכל מקום שהיהודי נכנס היה אור נכנס ומאיר לו מה שבחוויות ובתאבות ובמטמוניות, ועליהם נאמר, נר לרגלי דבריך ואורי. במושבותם, יהודי כל מקום שהוא הלך, אז לא רק שהוא ראה כמו שרואה בכל יום רגיל, הוא ראה גם את מה שלא רואים בכל יום רגיל, הוא ראה דרך הקירות, הוא ראה מה יש בתוך הכספות של המצרים. וזה כתוב שדברנה באוזניהם וישאלו איש מת, ראו אישה מת ואותה כלי כסף וכלי זהב, הגיעו למצרים, אמרו להם את אפשר רק שהיה את השעון זהב שלך? אמרו, הוא מצטער, אבל הוא בדיוק בתיקום. אמרנו, לא, הוא בכספת, הוא כאן מוכבה בארץ. אני יודע בדיוק איפה הוא. תביא. הם ידעו הכל. מכת חושך, מכת קודם, הם ראו הכל. ראו הכל. זאת אומרת, מכת חושך היהודים לא רק שהם ראו, אלא הם ראו מה שלא רואים בדרך כלל. מה שכתוב בספרים הקדושים, שמכת חושך, מה שקרה, זה לא שייך את חושך לעולם. מכת חושך התגלה במצרים אור הגנוז. זה מה שקרה. אדם שמשבש את הבריאה ולוקח את הבריאה למקום חשוך, למקום הלא נכון, אז כשהתגלה האור הגנוז והבריאה העירה באור הנכון שלה,
מי שלא רצה את האור הזה, מי שלא רצה את העולם בצורה הזאת, אז זה כמו שאנחנו עומדים מול מקור אור חזק מאוד, פנס ענק, העיניים שלי לא מסוגלות להתמודד עם כזה אור. או אם תרצו, אדם שהיה בחושך, התרגל לחושך, פתאום יוצא לחדר מואר, הוא מדליק לנו את האור, זה מסנבר אותו, הוא לא רואה כלום. אור לפעמים עושה שלא רואים. כשהאור הגנוז התגלה, בעצם התגלה פה, התכלית של הבריאה התגלתה פה. העולם לא כמו שהעולם נראה באור רגיל. את המצרים בהתחלה זה עשה להם חושך, וכשהמכה התחזקה יותר, זה הפך אותם שהם בכלל לא יכולים לזוז, להסתדר בעולם, הם קפאו. לא רק לא רואים, לא זזים בכלל. ליהודים זה עשה בדיוק הפוך. ליהודים האור הגנוז גילה להם מה שלא רואים באור רגיל. אור רגיל רק מראה ציפה, מראה את הקליפה של דברים. הם ראו באור הגנוז את כל מה שמתחבא בתוך העולם. אין מגבלות של חומר בכלל. לראות דרך קיר זה אין מגבלה של חומר. הם ראו פלאי פלאות. זה האור הגנוז. אז מכת חושך, כן, זה לא ההיפוך של ויהי אור, אלא זה הויהי אור האמיתי. יהי אור, התגלה אור. וזה נגוף ורפו. למצרים זה הייתה מכה נוראית, העולם נעצר להם, לא יכולו לזוז. ליהודים זה גילה להם בדיוק הפוך. פתח להם, הראה להם את העולם כמו שהעולם צריך לראות באמת. התנא דבי אליהו, כן, הוא מביא שבמכת חושך מתו גם כן הרשעים שבעם ישראל. כתוב, החמושים יצאו בני ישראל מארץ מצרים. והחמושים, זה כבר לא בריאים, אחד מחמישה, אחד מ-20% רק יצאו. או אחד מ-50, 2%, אחד מ-500, 0.2% יצאו. וכל השאר מה הייתה? מתו. מתי הם מתו? מכת חושך. למה דווקא מכת חושך? מה שרש"י מביא זה, זה גם חז"ל, זה שלא יראו המצרים את מפלת ישראל, לא מגיע להם לראות יהודים מתים. לא מגיע להם. אבל לאור דברינו, זה בהרבה יותר עומק. מי מת? פושעי ישראל, אני אקרא לכם. פושעים היו בישראל שלא היו רוצים לצאת. היו כאלה יהודים שלא רצו לצאת. לא כל עם ישראל רצה לצאת מצרים. באותה שעה. וכשהיה חושך למצרים ואורה לישראל, מתו אותן הרשעים ונקברו. באותו זמן הם נקברו. ולמה הם מתו באותו זמן? כי הם מתו מאותה הסיבה בדיוק. יהודי שלא רוצה לראות את העולם באור נכון, הוא רוצה להיות במצרים, להישאר בתוך מצרים. אז הוא בעצם לוקה כמו המצרים, אז הם מתו. הם מתו. רשעי ישראל, פושעי ישראל, מתו במכת חושך. כשהתגלתה התכלית, כל מי שלא רצה להתכוון אל התכלית, מת באותה המכה. המכה הבאה זה מכת הרבה. היא כנגד הדיבור, המאמר השלישי בבריאת העולם. ויאמר אלוקים היא רקיע בתוך המים, והיא מבדיל בין מים למים. ויעש אלוקים את הרקיע והבדיל בין המים אשר מתחת לרקיע, ובין המים אשר מעל הרקיע. אומר רש"י, באמצע המים, שיש הפרש בין מים העליונים לרקיע, כביכול, יש מים עליונים, מים תחתונים, יש רקיע באמצע. מה זה החלוקות האלה? מה היה שם? זה במילים פשוטות, כן? לא שאני מבין גדול, אבל במילים פשוטות, מה שאני מבין, אני אגיד לכם. בצורה פשוטה. ברור עולם זה גדול, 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 גדול. אנחנו קטנים, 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 קטנים. כל העולם שלנו, רחוק מאוד. אי אפשר לקבל מזה. כן? כשאנחנו רוצים לתת לעשות לתינוק בקבוק מטרנה, צריך מים רתוחים, גם צריך שזה גם יהיה חם, אבל לא חם מדי. אנחנו מרתיחים מים. מים, נקודת הרתיחה שלהם זה 100 מעלות, או יבעבוד בשיטה מתינוק 100 מעלות. פגיעה, חמורה. אז מה, מוזגים את זה לתוך כוס. ומהכוס, הכוס שהיא קרה, היא קצת מקררת את המים, לא מספיק. מעבירים את זה לעוד כוס, שיותר קרה, שהיא קרה. עכשיו כבר זה יורד, הטמפרטורה עוד יורד, עוד יורד. כן, זה העיקרון שבשבת. כלי ראשון מבשל, כלי שני כבר לא מבשל, אבל זה הסדר. אנחנו מעבירים דבר. כל נקודה היא בעצם, זה מתרחק מהדבר המקורי. יש את הכלי שהוא הכלי הראשון, יש את הכלי השני, הכלי השלישי. יש סדר הדרגה, מבורא עולם עד אלינו הדברים יורדים לאט לאט.
בהדרגה, בהדרגה, דברים יורדים, יורדים ויורדים. צריך לדעת. בהפרדה הזאת של מים עליונים ותחתונים, כביכול, מנקודת השפע שהיא גדולה מדי בשבילנו, התרחקנו. כדי שנוכל לקבל, כשנוכל לתת לתינוק את המטרנה, צריך לקרר את המים. אי אפשר להביא את זה כמו בנקודת המוצא, ב-100 מעלות צלזיוס, זה יהרוג אותו. צריך להרחיק את זה, עוד כלי, עוד כלי, עוד כלי, עד שזה בכלי שאפשר לשים את זה בבוק. זה הרחקה. על העיקרון הזאת עובדים הסרט, כל הספירות עובדות, עולמות, כן? עולמות אביה, כן? יש עולם עשייה, בריאה, יש עולם עשייה, יצירה, בריאה, אצילות, רק. הדרגות, כל דבר זה הדרגות, עולמות, רקיעים. זה הדרגות, איך שהדברים יורדים, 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 עד שהם נראים כמו שהם נראים אצלנו פה למטה. זה בעולמות הרוחניים, מילים שכתובים, אני לא... אבל הנקודה היא שכשאנחנו חיים פה למטה, אנחנו צריכים תמיד לזכור שהשורש נמצא רחוק, רחוק למעלה. זה לא שאנחנו מנותקים. אצל הגויים, הם מים תחתוניים ומטה. הם מהרקיע ולמטה. אצלהם יש להם מזלות. המזלות משפיעים. עבודה זרה, כן? זה... הם עובדים את הכוחות של הבריאה. את הכוחות התחתוניים. זה השיבוש של המאמר השלישי. המאמר השלישי הוא, והיא מבדיל בין מים למים. זה לא שמנותק, אלא זה מערכת הדרגה, כדי שזה מפה לפה, אבל הדבר הזה שאתה קרוב אליך, לא פה זה מתחיל. זה מחובר למשהו גבוה עוד יותר, שהוא מחובר ועוד ועוד ועוד, חדרים יורדים, אבל לא מנותק. עבודה זרה זה ניתוק, לא אין שום דבר מעל, רק מה שרואים. הם היו עובדים את גרמי השמיים, היו עובדים את הכוכבים, את המזלות. זה השיבוש של המאמר השלישי. מה זה מכה של... כן, המצרים הרי היו חולים בזה. המצרים, כן, יש פסוק ביחזקאל. דבר ואמרת, כה אמר השם אלוקים למצרים, הנני עליך פרעו, מלך מצרים, התנים הגדולים, התנים הגדול, הרובץ בתוך יאוריו, אשר אמר לי יאורי ואני עשיתיני. אומר, היאור שלי, ואני עשיתי את היאור. ולא רק את היאור, אני גם את עצמי עשיתי. איך את עצמך עשית? אדם נולד תמיד מאיזושהי נקודה. המצרים אמרו, אין מי שנולדים ממנו, אנחנו ההתחלה. משהו פסיכי כזה. הם לא מטומטמים. זה דרגות גבוהות מאוד, גבוהות מאוד בפילוסופיה של כפירה. עבודה זרה זה לא צחוק. אין לנו קשר לזה, ברוך השם, אבל זה עמוק, עמוק מאוד. באים מקץ שנתיים ימים, ופרעו חולם, והנה עומד על היאור. עומד על היאור. הם שמו לזמן מעל, הם מעל הכל. הם לא יונקים משום דבר, הם המקור. אנחנו תמיד, כן, קראנו את זה בשיעור הקודם, שעם ישראל, ארץ ישראל לא כמו ארץ מצרים. ארץ מצרים אשר השקיטת ברגלך כגן הירק. ארץ מצרים, הכל פה נמצא. ארץ ישראל, למטר השמיים תשתה מים. צריך להרים עיניים לבורא עולם ולהתפלל לגשם. כלומר, קשר. קשר למעלה. כולם מקבלים, אין שום אפשרות בארץ ישראל להסתדר עם מה שלמטה. או נתייבש עם מה שיש פה למטה. צריך להתפלל שירד מלמעלה. קשר לבורא עולם. קשר לבורא עולם. כשמשה רבינו מדבר עם מכת הרבה, אז הוא אומר, שלח עמי ויעבדוני, כי אם אין אתה לשלח את עמי, הנני מביא מחר הרבה בגבוליך, וכיסה את עין הארץ. עין הארץ, מה זה עין הארץ? וכיסה את עין הארץ. העיניים רואות דרך האור, דרך השמש. זה כיסה את השמיים, נהיה חושך. נהיה חושך. וכיסה את עין הארץ, ולא יוכל לראות את הארץ. נהיה חושך בעולם. הרבה היו כאלה כמויות שנהיה כמו ענן סמיר כמו לילה. ההמשך, ואכל את יתר הפלטה אשר הנשארת לכם מן הברד, ואכל את כל העץ הצומח לכם מן השדה. ואת משה, אני כבר מדלג, ואת משה מתאו לארץ מצרים, והיה לה הרבה על כל ארץ מצרים, והיה לך בכל גבול מצרים, כבד מאוד, לפניו לא היה כמוהו, לא היה הרבה כמוהו, ואחריו לא יהיה כן. ויחס את עין כל הארץ ותחשך הארץ.
לא רואים כלום. את מה הם לא ראו? הם עבדו את השמש, את הירח, את הכוכבים, אצלהם מקור השפע זה שמה. אין מען, אין בורא לעולם. הרבה חיסה להם את זה. אין כלום, לא רואים. אין לו שמש, לא ירח, לא כוכבים, אין מזלות, שום דבר. זאת אומרת, לבד. הפועל היוצא ישמיד להם, אמר להם, אם אתם חושבים שאתם תלויים בכוכבים, אין כוכבים, יש בורא לעולם, כי תראו מה קורה לכם. סתכלו על האדמה. הרבה מחסה לכם את כל מה שיש לכם. אתם שמתם את יעבכם על הכוכבים, אין כוכבים. אין שמש ירח, אין שום דבר. זה כנגד המאמר הזה, כנגד הירקי המבדיל בין מים למים. יש גבוה, מעל גבוה, מעל גבוה, צריך להתפלל. אנחנו כל הזמן מבקשים מלמעלה. זה בצורה מאוד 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 פשוטה. איך השלוש מאמרות בראשית, יהי אור, וירקי המבדיל בין מים למים, אלה בעצם שלושת המכות האחרונות. בכורות, חושך והרבה. אחר כך זה הולך הלאה והלאה והלאה, גם על המקומות, גם על המכות של פרשת בערה. עכשיו עוד נקודה אחת. כן. פה בעצם את המהלך הספציפי הזה סיימנו. עכשיו עוד נקודה אחת שהיא חשובה. הירושלמי מביא, זה פסוקים מהפרשה הקודמת, בערה. וידבר השם למשה ולאהרון ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים. להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. מה כתוב כאן? וידבר השם אל משה ואל אהרון, ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים. להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. זה ציווי לפרעה, לא לעם ישראל. עם ישראל, יאללה, הולכים. מה הוא ציווה אותם? יש כאן ציווי לפרעה אני מבין, להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. אבל מה הוא ציווה את בני ישראל? מה הציווי אליהם? אומר הירושלמי שואל את זה, מה ציווהם? מה היה פה ציווי? מה הוא ציווה את עם ישראל? אמר רב שמואל ברב יצחק על פרשת שילוח עבדים. אנחנו יודעים שבעם ישראל יש עבד כנעני, יש עבד עברי, אדם לא עלינו שגנב, ואין לו לשלם את מה שהוא גנב. אז מוכרים אותו בגנבתו, מוכרים אותו לעבד. תנאי עבדות בעם ישראל, עבד עברי, זה תנאי לוקסוס. הגמרא אומרת, קנה עבד, קנה אדון לעצמו. כי העבד הזה אסור לעבור, להעביד אותו בעבודות דחק, עבודות שחורות, רק עבודות נקיות ויפות. דבר שני, תנאי החיים שלו, המחיה שלו צריכות להיות מגבילות לתנאי האדון שלו. עד כדי כך שהגמרא, חז"ל אומרים שזה יצא מצב אבסורדי. אם לאדון יש רק כרית אחת לישון, עכשיו זה, או הוא או העבד, אם הוא ישן עליה, אז העבד ישן פחות ממנו, לא יכול להיות. תן לעבד, אתה תשן בלי כרית. קנה עבד, קנה אדון לעצמו, רק צדיקים קנו לעצמם עבדים עבריים. זה היה מאוד קשה להעסיק אותם, מפונקים, סדרת חינוך. לוקחים עבד עברי, שעבר הלא תגנוב. הוא אומר, תקשיב, אתה יודע מה זה יהודי? יהודי גונב. אתה כנראה לא יודע מה זה יהודי. בוא נראה לך מה זה יהודי. לוקחים אותו בתנמקו, המנחי נמוך הוא עבד, מראים לו מה זה להיות יהודי. יש לך תנאי מחיה יותר משופרים מהאדון. אבל אני גנב, אבל אתה יהודי. זה סדרת חינוך לעבד, אבל גם זה מסתיים. מתי? מגיעה שנת השמיטה, עבדים משתחררים. זהו. פרשת שילוח עבדים. עבד שאומר, אהב לי את אשתי, את אדוני ואת בניי, לא יצא חופשי, לא רוצה. אז מגישו אדוניו אל האלוהים, מגישו אל הדלת ואל המזוזה, ורצה אדוניו את אדונו במרצה, ועבדו לעולם. אז זה כזה אדם, יש גם מה זה על העולם, עד היובל. אין להיות עבד לעולם לעולם, עד היובל. זה יכול להיות מקסימום 49 שנה, לא יותר. אם זה 5 שנים לפני היובל, אז זה רק 5 שנים. יובל סוגר. טוב. את זה משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תצווה את זה את בני ישראל. את הפרשה הזאת של שילוח עבדים. רגע, מתי מתחילה פרשה? מתי אפשר בכלל שיהיה עבד עברי בעם ישראל? זה רק כי תבוא אל הארץ. במדבר אין עבדים עבריים. לא היה דבר כזה. זה נוהג, עבד עברי נוהג רק בזמן שהיובל נוהג. יובל נוהג זה אחרי 14 שנה של כיבוש וחלוקה של ארץ ישראל.
זאת אומרת, אם יצאו ממצרים יהיו 40 שנה במדבר, אחרי זה עוד 14 שנה של כיבוש וחלוקה בימי יהושע, ואז יתחילו לספור שמיטה, רק אחרי 7 שנים, זאת אומרת, בשנה ה-21 ליציאת לכניסה לארץ ישראל, תבוא המצווה הזו לידי פועל, שילוח עבדים, שעבד שמגיע שנת השמיטה צריכים לשלח אותו. אז מה עכשיו צבא אותם? יש עוד הרבה זמן עד אז, מה? יש מצוות שלה כאן ועכשיו. עכשיו מצווים אותם על שילוח עבדים? מה כתוב פה? וזה ככה, בנביא זה מופיע מפורש. זה לא דרשת חז"ל, שזה ירושלמי. ירושלמי זה חז"ל. כה אמר השם אלוקי ישראל, זה פסוקים בירמיהו. אנוכי קראתי ברית את אבותיכם ביום הוציא אותם ארץ מצרים מבית עבדים לאמור. מקץ 7 שנים תשלחו איש את אחיו העברי אשר ימכר לך. ועבדך 6 שנים בשלחתו חופשי מעמך ולא איתו אוזנם. עם ישראל לא לוקים את ההלכה הזאת. ירמיהו הנביא מוכיח אותם על זה. ותשובו ותחללו את שמי ותשיבו איש את עבדו ואיש את שפחתו אשר שלחתם חופשי מנפשם ותכבשו אותם להיות לכם לעבדים ולשפחות. ירמיהו מוכיח את עם ישראל בזמנו לפני החורבן שהם לא משחררים עבדים עבריים. אז בהתחלה גם שהם שמעו לו והם שחררו, אחרי זה הם התחרטו, תפסו אותם חזרה. אז הוא מוכיח אותם על זה. ותשובו ותחללו את שמי ותשיבו איש את עבדו ואיש את שפחתו אשר שלחתם חופשיים ותכבשו אותם להיות לכם לעבדים ולשפחות. לכן כה אמר השם אלוקים, השם, אתם לא שמעתם אליי לקרוא דרור איש לאחי ואיש לרעהו? הנני קורא לכם דרור נאום השם, אל החרב ואל הדבר ואל הרעב, ונתתי אתכם לזהבה לכל ממלכות הארץ. אתם תהיו עבדים שלהם, נבוכדנצר מלך בבל. אתם לא ככה, פחד שילוח עבדים. זה היה. מה כתוב פה? מה הציווי הזה ביציאת מצרים? מה זה? כתוב שבנביא מסופר שדוד המלך בהתחלה שאול הבטיח לו את מיכל, מיכל בת שאול לאישה. אחר כך שאול טען שהיה טוב בקידושים, זה לא היה זה ולא הגיע לו, והוא לקח לו את מיכל ונתן אותה לפלטי בן לאיש. מצד שני כתוב שקראו לפלטי הזה פלטיאל. אז איך קראו לו שואלת הגמרא? פלטי או פלטיאל? מה היה השם שלו האמיתי? כתיב פלטי, כתיב פלטיאל. אמר רבי יוחנן, פלטי שמו. ולמה נקרא שמו פלטיאל? לפי שפלטו קל מן העבירה. פלטי בלילה שלקח את מיכל. שאול אמר לו, זאת היא אשתך. והפלטי ידע שהיא אשתו של דוד. אסור לגעת בה. אז הוא היה איתה שנים איתה ביחד. לא נגע בה. לא נגע בה. ואחר כך הוא החזיר אותה לדוד המלך, ומיכל בת שאול הייתה, הייתה אשתו של דוד המלך. אבל בהתחלה הייתה אשתו, לקחו לו אותו, הייתה עם פלטי בן לאיש. וכתוב שכשפלטי הביא אותה לדוד המלך, כשהוא הביא כתוב שהוא היה הולך והיה זולגות עיניו דמעות על הניסיון הגדול שהוא עמד. שאמרו, לא, שאול המלך היה צדיק גדול, אמר לו, היא אשתך והיא מותרת לך. הוא אמר, לא, לא נוגע. של דוד. מה עשה, אומר חז"ל? נעץ חרב בינו לבינה, חדר שינה שלהם, על המיטה, תקע חרב, נעץ חרב בינו לבינה. אמר, כל העוסק בדבר זה, ידקר בחרב זה. אמר, אם אנחנו חס וחלילה, היה לנו חרב תתקור אותה. עכשיו, יש חרב באמצע המיטה, אתה לא מתקרב, אתה יכול לחטף, זה מסוכן. אז כל אחד תופס פינה. פטנט פשוט, אבל מאוד קשה. מה הבעיה? תוציא את החרב, תעשה מה שאתה רוצה. מה זה לתקוע חרב? מה העניין לשים את החרב? שם את החרב, תוציא אותה. החרב מגילה אותך, הרי לא משהו מאיים עליך, אתה שם את זה בעצמך. אתה שם, אתה יכול להוציא, מה העניין? וחז"ל מאוד מאוד משבחים את פלטי בן לאיש. אמר רבי יוחנן, מהו שכתוב, רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה? רבות בנות עשו חיל זה יוסף ובועז. יוסף הצדיק, שהיה לו ניסיון קשה עם אשת פוטיפר. בועז, שרות בא אליו באמצע הלילה, וגם לא נגע בה. אמר לה, מחר, מחר. ואת עלית על זה, אז זה, רבות בנות עשו חיל, זה בועז, זה יוסף הצדיק. ואת עלית על כולן הזה פלטי בן לאיש. אמר רבי שמואל בר נחמן, אמר רבי יונתן, מהו שכתוב, שקר החן והבל היופי? שקר החן והבל היופי.
שקר רחל זה יוסף. והבל היופי זה בועז, כביכול. חן ויופי, דברים יפים מאוד, כן? אישה יראת השם, איתי תלל, זה פלטי בן לאיש. הוא יותר מבועז, יותר מיוסף, אבל בניסיון יותר קשה. למה? להם, כן, ליוסף זה היה ברור שיש את פוטיפר הגויה. מה יש לדבר בכלל? רות, היא עדיין לא אשתו. יש איבום, אין איבום, צריך לבדוק, אמר לה, מחר. אבל פלטי בן לאיש, שאול המלך, הצדיק הגדול, אומר לו, לפי ההלכה זו אשתך. זה היה טעות, היה שם שלהם, קידושי טעות, לא קידושי טעות, היה, לא היה, ויכוח הלכתי היה שם. שאול אחז ככה, דוד אחז אחרת. יש לו על מי לסמוך, איך היום בספרים, יש להם על מי שיסמוכו, מותר, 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 הכל מותר. היה לו על מי לסמוך, שאול. אישה ירד השם איתי תלל, ואת עלית על כולנה, איזה שבחים, פלטי בן לאיש, שאשתו ביתר כביכול. לא נגע בה. מה זה הפטנט הזה עם החרב? הרבה פעמים, כן, אדם שומע איזשהו משהו, אדם עושה איזשהו משהו, נחשף לאיזה אירוע, וזה פועל עליו, הוא מתרגש. הוא מקבל לך, ועכשיו אני... אבל אנחנו יודעים איך זה. שומעים שיעור קלבי, הוא מתרגש מאוד. עד הדלת מחזיק. קושי. אפילו לא מחזיק עד סוף השיעור. באותו רגע אין, אני מרגיש שזהו, אני וזה, זה אחד, לא שייך. זהו. האדם שהיה כבר לא יהיה. משהו חדש מעכשיו נולד. לא נולד ולא שום דבר. הלוואי ואני לא אתקלקל יותר. כן. פה... יש פה איזשהו סוד, קורה משהו, אז באותו רגע יש איזושהי התרגשות גדולה, יש איזשהו משהו. אם לא נשמר את הרגע הזה, הוא יתמסמס, הוא יאבד. פלטי בן לאיש ישב עם עצמו ואמר, יש מחלוקת בין גדולי ישראל, בין דוד המלך ובין שאול המלך. האם הקידושים היו קידושי אמת או לא? קידושי טעות, לא קידושי טעות? סוגיה בגמרא, ויכוח הלכתי ממש. מחלוקת, שאול אומר זה לא קידושים, דוד אומר זה כן קידושים. שאול המלך הוא המלך, אפשר לסמוך עליו. הוא החליט, לא, אני מתגבר, אני רוצה נקי, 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 חלק, חלק, חלק. לא מחפש מחלוקות, אני רוצה נקי לכל הדעות. באותו רגע היה לו את העצמות הנפש להחליט. זה המון פעמים קורה לנו, יש לנו כזה שאלה, כן, לא, ברור שגם זה אפשר, זה, לא. קדש עצמך במותר לך, אני מתגבר. עבר יום, יומיים, פתאום יש לנו מחשבות כאלה, אז כן, בסדר. אז רק פעם אחת, רק זה. מתמסמס. מה עשה פלטי בן לאיש באותו רגע שזה היה? נעץ חרב, נעץ אותה. עכשיו, כל פעם שהוא נכנס לחדר שינה, רואה את החרב, זה מחזיר אותו לרגע של ההחלטה. זה חוזר אצלו. יש לו כוח לעמוד בזה. הוא משמר את הרגע, הוא שומר את האירוע. מוצאים את זה גם בתורה. את קשתי נתתי בענן. הקדוש ברוך הוא אחרי המבול, נוח מקריב קורבן, ויש נחת רוח בשמיים מהקורבן של נוח. אז הקדוש ברוך הוא כן, כאן כתוב, כשהוא רואה את הברית, אז הקדוש ברוך הוא, וזכרתי את בריתי אשר ביני וביניכם ובין כל נפש חיה בכל בשר, ולא יהיה עוד המבול, המים למבול לשחט כל בשר. ואת הקשת בענן הוא ראיתי לזכור ברית עולם בין אלוקים ובין כל נפש חיה. תגידו לי, ברור עולם צריך לזכורות? אנחנו צריכים לעשות כל היום תזכורות, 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 להעיר אותי, להשכיב אותי, כל דבר צריך תזכורת, זה בסדר. זה בן אדם, אנחנו צריכים. ברור עולם, עכשיו גם מי שם את הקשת, היא לא נהיית לבד. ברור עולם שם את הקשת, היא לא תזכורת. משהו פה מוזר. ברור עולם לא צריך תזכורות. אין בזה ספק. ברור עולם מלמד אותנו. היה קורבן של נוח. כן, ברגע שהבריאה יצאה מהתיבה, העולם חרב. תחשבו על הסיטואציה, נוח יוצא, בוכה, בוכה, רואה את העולם חרב, בוכה, אומר בעולם, תראה מה שקרה לעולם היפה שהיה. זה עולם שלא חזר יותר. העולם השתבש אחרי המבול, לא חזר להיות מה שהיה. בני האדם לא חזרו להיות מה שהיו, כל הבריאה השתבשה. נוח בוכה, הוא רואה את הגופות, הוא רואה, קטסטרופה עולמית. ואז הוא מקרב קורבן להשם, ויש נחת רוח לבורא עולם. ובורא עולם אומר, זהו, אני יותר לא עושה מבול. אומר בעולם, תקשיבו, צריכים לשמור את הרגע. תלמדו, אני אעשה קשת. כל פעם שיהיה כעס בשמיים,
כן? חזרה של מביא שמה. בין אלוקים ובין כל נפש חיה, אלוקים תמיד זה מידת הדין. אז אומר הרש"י, בין מידת הדין של מעלה וביניכם, כשתבוא מידת הדין לקטרג עליכם, אני רואה את האות ונזכר. אז אני אראה את הרגע היפה שלכם, נוח מקריב קורבן, את הבריאה במצב הקולוסלי שלה. אני נזכר בזה, ואני אעביר על מידת הדין. תלמדו, תעשו איזה משהו, היה אירוע, תפסתם משהו, צריכים לשמור, לשמר את זה, לשמר את זה הלאה, לשמר את זה הלאה. כי זה חוכמה גדולה מאוד. המון פעמים פה בשיעור קראתי לכם את את הגמרא, את הילקוט שמוני, זה מופיע על הרבה מדרשים. יקום איש צרורות, הוא היה אחיין של יוסף בן יועזר, איש צרידה. זה היה הוא מת בפולמוס של יוונים, בזמן היוונים שלדו בארץ ורצקו אותו. יוסף בן יועזר, יוסף בן יועזר איש צרידה. ויוסף בן יוחנן איש ירושלים, היו זוג, היו תלמידים של אנטיגונוס איש סוחו. ממש הדורות הראשונים של בית שני. יקום איש צרורות בן אחותו של יוסף בן יועזר איש צרידה, הוא היה אחיין שלו. היה רוכב על הסוס בשבת, הוא היה מתיירם, שבת, נוסע באוטו, לא נורמלי. וראה לרבי יוסי הולך לפני עמוד הצלילה. הוא ראה שרבי יוסי, שמו לו על הגב את עמוד התלייה שלו, צלב כזה, שיצלבו אותו עוד מעט, הוא לא תיקח את זה, ככה עינו אותו. רבי יוסף, את יוסף בן יועזר איש צרידה. אמר לו ככה, האחיין, יקום איש צרורות, אמר יקום ליוסף בן יועזר, ראה הסוס שירכבני אדוני, וראה הסוס שירכבך אדונך, אני מאמין ביוונים, תראה איזה יופי, תראה איזה קדילק שמו לי. ואתה? אתה מאמין בורא עולם, תראה לאיזה סוס הוא מרכיב אותך על הצלב, הוא שם אותך, תולה אותך. אמר לו רבי יוסף, אמר לו, אם כן למכעיסיו, קל וחומר לא עושה רצונו. אתה אומר לי, תראה איזה קדילק יש לך, ואני יודע שאתה נבלה. אתה על קדילק, תאר לך מה לי יגיע, אני עושה רצונו. אמר לו יוסף בן יועזר, עשה אדם רצונו יותר ממך? מה זה כך קל וחומר לא עושה רצונו? אתה הכי עושה רצונו שיכול, אתה צדיק הדור, ואותך תולים. מה אתה מדבר איתי על עושה רצונו שיקבלו טוב? תראה איזה טוב, איזה טוב מגיע לך, רק רע מגיע לך. איך זה יכול להיות? מה אתה עונה לי? אמר לו, אם כן לעושה רצונו, קל וחומר למכעיסיו. אמר לו, אם תשעני צדיק כזה גדול ואני מקבל למות תלייה, תתאר לך מה מי שהכעיס את בורא עולם יקבל. נכנס בו הדבר כארץ שנחלה, יקום שצרות, זה ניפץ לו את כל התזה שלו, את כל החיים שלו, זה זעזע אותו. הלך וקיים בעצמו ארבע מיטות בדין, סקילה, שריפה, הרג וחנק. מה עשה? הביא קורה ונעצה בארץ, וקשר בנימה, זה חבל, והקיפה גדר ועשה מדורה באמצע, לפניה, ונעץ בחרב באמצע, בתוך המדורות תלה חרב. נתלה בקורה, תלה את עצמו, נפסקה הנימה ונחנק, דמתו החרב נפל על החרב, והוא נתקע, ונהפך עליו הגדר, האבנים נפלו עליו, והוא נסקל, בתוך המדורה, ונשרף, כי הם בעצמו ארבע מיטות בידים. נתנמנם יוסף בן יועזר, לפני שתלו אותו, אז הוא ככה נמנם, וראה מיטתו פורחת באוויר, הוא ראה את הנשמה של יקום איש צרורו, שהוא היה אדם רשע שברשעים. הוא ראה את המיטה שלו, טיסה ישירה לגן עדן עם מלאכים לבנים, ככה כולם מרחפים סביבו. אמר, אוי, לשעה קלה קדמני זה לגן עדן. עקף אותי! עקף אותי! הוא ידע לתפוס את הרגע, הוא עושה מיד מעשה, שמשמור. עושה מיד מעשה. הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יקיים את המצוות של לוח עבדים. אדם יש לו עבד, זה נוח לו. מה לי לא לוקח לו, מלווה אותו, תעבור אותי לך את זה. תענוג, מגיע יום אותו, וגם יגיע שנת השבע. שש שנים יעבוד, ובשביעי יצא לחופשי חינם. לא רק חינם, מפנק אותו, יש הענק תעניק לו, תביא לו מתנות, תביא לו אוכל, שתייה, כסף, עוד מפנקים את העבד כשהוא משחרר אותו. קשה לו, הוא התרגל, אנשים סביבו, כל היום מוחאים לו כפיים, קשה לו.
ויצווה אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. תצווה את פרעה להוציא אותם, ותצווה אותם לשלוח עבדים. למה? הם עכשיו עבדים. הם עכשיו עבדים. תחבר להם את המצוקה שלהם כעבדים שהם כל כך רוצים לצאת, לציווי שתזכרו בעתיד, כשאתם תהיו בני חורין ויהיה לכם עבדים, שאתם צריכים לשחרר עבדים. ואז כל פעם כשאתם תזכירו את המילה יציאת מצרים, רפלקס מותנה יעלה לכם, גם אני צריך להוציא אנשים לחירות, לא רק אני רוצה, יצאתי לחירות. כן? למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, בוקר ערב. אני אשר, אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים. כל יום צריכים להזכיר, יציאת מצרים, יציאת מצרים, יציאת מצרים. הקדוש ברוך הוא חסן לו חריטה כזאת. ביציאת מצרים, ציווה אותנו לשילוח עבדים, וזה כמו קשר את שתי ההלכות האלה ביחד. לשלח עבד, כשאתה עבד, אתה אמור לצאת, ואתה רוצה לצאת, דעת, צריכים לשחרר אנשים שרוצים לצאת. וכל פעם שתזכר שיצאת ממצרים, מיד יזכר, יש עוד אנשים שרוצים לצאת מעבדות לחירות. יעזור לך לשחרר אותם. אחרי מצוות שילוח עבדים, יהיה לה לפחות עוד 64 שנה. כן? זה תחילת פרשת וירא, זאת אומרת, זה עוד שנה לפני יציאת מצרים. 65 שנה, עוד שנה עד היציאה, עוד 40 שנה במדבר זה 41, ועוד 21 שנה עד שיבוא שנת השמיטה. אז 61 ועוד 21, 41 ועוד 21, 62 שנה. 62 שנה עוד ייקח עד שהמצווה הזאת תבוא לידיהם. אבל כבר עכשיו, מבריגים להם את זה נכון. זאת סימן. אנחנו לומדים הרבה דברי תורה, כל השיעורים לומדים כמה יום. שלוש מכות. בעשרה מאמרות נברא העולם. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולם הוא לא בראו אלא לכבודו. כל מאמר מגלה משהו, מגלה משהו. המצרים ששיבשו את הכל, הגיע העולם והתנפץ עליהם. העולם שהמצאתם זה עולם שלא מתאים, זה לא נכון. הנה המכה הזו, המכה הזו, המכה הזו. אתם אמרתם, אתם הבכור, הבכורות שלכם ימותו. כל ארץ מצרים, לא רק אתם, האלוהים שלכם, הטלה שלכם, ובכל אלוהי מצרים יש השבטים. אבל ראשית ברא, כן, בשביל עם ישראל שנקראו ראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית, בשביל זה נברא העולם, לא בשבילכם. העולם מתנפץ עליהם. מכת חושך. אתם, ראה לכם אור. אתם מבינים את העולם איך שאתם רואים אותו. האור האמיתי מתגלה, ואז העולם מחשיך עליכם. אתם קופאים על מקומכם. העולם מתנפץ עליהם, שיבש להם. הם בטחו בעולם התחתון, בכוכבים. עשה להם הרבה, אין, העלים להם אותם. הכל נאכל, הכל מושמד. מאמר מכה, מאמר מכה, נגוף ורפו. עם ישראל, כשהם רואים את המכה, הם לומדים את המוסר השכל, אז הם מתרפאים. זה ייתן להם כוח שבעוד 50 יום הם יקבלו תורה. בסוף היציאה הם יכולים לקבל תורה, את עשרת הדיברות, שהם כנגד עשרת המאמרות, שהם ההיפוק של עשרת המכות. מקיצון לקיצון. כל היהודים שכשהם ראו את המכה שהמצרים מקבל, לא התקיימו בעצם את הרפו. הם נשארו בנגוף, הם מתו במכת חושך. אתם לא רוצים לראות לאן העולם הזה מגיע, אתם לא רוצים לראות את התכלית, אתם מתים באותו זמן. זה מה שאומר הנביא הושע. שוב הישראל עד השם אלוקיך, כי חשלת בעווניך. פסוק הבא זה, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. אנחנו צריכים תמיד להשיב אל הלב, קחו, קחו, וככה זה ככה בידיים. קחו עמכם דברים, דברים זה דיבורים. איך לוקחים בדיוק דיבורים? תעשו סימנים, תעשו דברים. אתם בן אדם, כן? לא יודע, הוא צריך לצאת מהבית או לשכוח משהו, אז לא יודע... עושה לעצמו איזה סימן, קושר לו איזה משהו על היד, שכשיוצא הביתה, מה יש לי על היד? זה נכון, אני מזכיר לי, אני צריך לקחת משהו. תזכורות, כמו דברים מוזרים אנחנו עושים לעצמנו. קחו עמכם דברים, ושובו אל השם. וכשלומדים, אז תמיד כל דבר כששומעים אותו זה, וואי, קסים, זה, אבל... אנחנו לא חיים את זה הלאה. לא חיים את זה הלאה. זה מתנה בפני עצמה. לדעת לקחת את הדברים, קחו עמכם דברים, תעשו סימנים, פלטי בין לייש, מעץ חרב. אז בסדר, בלי אלימות, לא נעשה עכשיו, אנחנו חרבות בבתים. כן, אבל כל אחד יודע, יכול לעשות לעצמו את הסימן. שים בכיס משהו, תזכורת. תת לעצמו איזשהו דברים שיכולים לעזור לנו. כי כשאני, איך אומרים, כשאני ליד ארון קודש, מאוד קל להיות ירא שמיים. אחר כך רוצים החוצה, אז קח איתך משהו.
שמעת משהו? קח איתך משהו. אזכיר לך. תעגן את זה. תקשור סיבה לתוצאה. ואז התוצאה תהיה תוצאה. לא כישלון כל הזמן.